לא, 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 לא. נו. נדיר! מה? אין לך בית נחמה היום. המדריכה שלכם לאירוב היא חולה. איזה ברשה. למה זה קורה לי? היי. בדיוק התכוונתי להתקשר אלייך. הפעילות של אח שלי היום בבית נחמה התבטלה. ואני צריכה לשמור עליו כי הורים שלי עובדים. את רצינית? לא, את חייבת לבוא, תמציא פתרון. אה, וואלה? למצוא פתרון? תודה, הודיה. תקשיבי. אני הכי מבינה אותך. את יודעת כמה פעמים ההורים שלי רצו שאני אעשה כל מיני דברים בשבילם על חשבון הזמן שלי בסטודיו, ואני כמו איזה פרארית ויתרתי להם? עד שהבנתי שחלס, אני לא מוותרת על עצמי. כן, אבל זה נדיר, זה אחרת. נו, בסדר, ואת יודעת כמה אני מתה עליו. אבל תהי יצירתית, תמצאי פתרון. אל תוותרי על עצמך, שקמה. לא יודעת. את כן יודעת. את חכמה, שקמה. מאוד מאוד חכמה. ואם זה חשוב לך כמו שאני יודעת שזה חשוב לך, את תמצאי פתרון ואת תבואי. ביי. ביי. היי, תמר, זאת שקמה, אחות של נדיר. אני צריכה ממך טובה אישית. שקמה, את כבר הולכת? כן, סליחה, אני פשוט כבר מאחרת. אני רואה אותך. כמה כבד המסע שלך. כמה את סוחבת על הכתפיים שלך. מרשה לי? מרשה לך מה? נדבר עם כדור האור. כן? עצמי נעים. אל תפחדי. תמיד יש איתך מישהו. את אף פעם לא לבד. כמו צל, אבל לא בדיוק צל. צריך לטפל בו, צריך לשמור עליו. מיוחד. נדיר, אבל נדיר מאוד. המתנה הכי גדולה שיש לך בחיים. אבל גם הנטל הכי גדול. אח שלך הוא הוויתור שלך. הוא כל הוויתורים שלך. מוותרת על עצמך, על החלומות שלך. כדור האור מבקש ממני להגיד לך, ללכת בדרך אחרת. להמשיך לאהוב אותו, אבל גם לאהוב את עצמך. להמשיך לטפל בו, אבל גם לטפל בעצמך. איך את יודעת כל הדברים האלה? עליי ועל נדיר? אני לא יודעת כלום. כשאני מתקשרת אני אפילו לא זוכרת מה אני אומרת. ככה זה תמיד, אבל אני רואה שזה השפיע עלייך. אני רק צינור שמעביר את המידע של כדור האור. כל אחד עושה עם המידע הזה מה שהוא מבין בו. אני רואה בעיניים שלך שאת מבינה. תהי בסדר. זה הכל היום. שלומות. שלומות.